היום יש הפגנה גדולה בכותל, אתם יודעים, נשים שעות הכותל. החליטו לעשות. רפורמיסטים. רפורמיסטים. היום זה ראש חודש, זה חג של הנשים. כן. ראש חודש זה חג של הנשים, בגלל שהם לא עשו את העגל. זה היה צריך להיות ככה, שלושה חגים זה כנגד האבות. אברהם, יצחק ויעקב זה שלושת הרגלים, פסח, סוכות ושבועות. היה צריך להיות 12 חגים כנגד 12 השבטים. כיוון שחטאו בעגל נלקח מהם החג הזה של ראש חודש ונשאר רק לנשים. אז הנשים הפורמיות מנסות את זה, כל פעם בראש חודש הן באות לכותל. פעם אחת בחודש. ראשית כל, כדאי שתשימו לב לאמירה יפה מאוד של אחד מ... אני לא זוכר מי אמר את זה. אבל הוא אמר דבר חשוב מאוד. הוא אמר ככה, אם אתה רואה מישהו מדגדג במצוות, באיזה מצווה מיוחדת, יותר מכל מצוות אחרות, הדבר צריך בדיקה. אם במצוות אחרות קלאסיות שכולם שומרים אותם הוא גם מדגדג, אז זה מעלה. אם רק במצוות מיוחדות שאחרים לא שומעים אותם, הוא מדגדג באופן מיוחד, זה סימן שזה בא מכוח הרע, ולא מכוח הטוב. Again, what the Rav said? Old time? כשאדם מדגדג במצוות מיוחדות, אז זה נאמר גם כן על אלה שביום עצמאות אומרים בכל הכוח הלל. אם במצוות אחרות הם מדגדקים, אז זה בסדר. אם במצוות אחרות הם לא מדגדקים, רק במצוות הזאת, אז זה סימן לא טוב, שהלל שלהם לא בא מכוח הקדושה של עבודת השם, אלא זה בא מן הפגנה מסוימת. אותו דבר שנאמר על האנשים הללו. אם האנשים הללו היו מדקדקות בקשרות, בצניעות, רק כל כך יקר להם לדרוש גם תלית, נו, הייתי שמח מאוד. אבל אם כל המצווה שלהם זה רק ללבוש תלית ושם זה רע מאוד. מי יודע חיים פרטי שלהם? אנחנו יודעים. יודעים? איך? אל תסתכל לכם לבושות. הדשדי. הדשדי לא... הדשדי כבר מגלה, זה כבר מגלה. לא צריך יותר. מהבגד שלהם זה רק הטלית ולא הסמלה. לא צריך יותר ראייה. יש נשים שעושים את הפרנג'ה ככה. וגם עוד יש לי. איך בעברית? פרנג'ה. טליבן, טליבן. כמו טליבן, יש נשים כאלה. יאללה, אז מה יש? זה גם סימן? זה לא כל כך הרבה. לא משנה, אבל תלוי איך היא לובשת את הבגדים האחרים. אם הבגדים האחרים בסדר, צנוע, זה בסדר. צניות. הצניות זה המבחן הראשון. הצניות לאישה זה המבחן הראשון. הייתי אומר, לפני הכל, תכף נתחיל לדבר קצת יותר פרטים על הדברים הללו, איך זה קצת. יש כלל ראשון חשוב מאוד. מצווה. שאדם מדגדג באופן לא רגיל. אם זה טוב או לא טוב, המבחן הוא איך הוא עושה במצוות שכולם מסכימים שצריך לעשות אותו. אם בקשרות, בשבת, בשאר הדברים, אם הוא שומר אותם, אז אפשר להגיד שהוא באמת, יש לו איזה נשמה גבוהה, הוא רוצה לעשות מצוות מיוחדות. אם במצוות אחרות הוא לא מקיים אותם, סימן שזה כולו בא מהשטן או מהיצר הרע שלו, ולא יותר. זה ברור כאן, ולכן אני אומר, האנשים הללו, תסתכל את הלבוש שלהם, אז תבין שהם לא במין, זה לא במה הקדושה. זה הקדמה הראשונה. השאלה, מה קורה בעולם שלנו היום, הפמיניזם? היום זה יום האישה העולמי. לא יודע אם אתם יודעים מה שטולסטוי אמר על האישה. לא בכבוד. אמרת, את מה שדעתי על האישה אני אגיד אחרי שנסגור את הארון הקבורה שלי. טוסטו? כן. טוסטו? טוסטו פחות סקרו על שאני שם טוסטו.
захлопнется крышка гроба, что-то такое. אלא פשוט, רבותיי, צריכים... היו לו חיים משפחתיים לא קלים להיות. בכלל לא. למרות שהיו לו המון ילדים, ואשתו הייתה אולי 20 שנה יותר צעירה ממנו. הייתה, כל פנים. עדיין הוא סבל... לא היה שלום בית מושלם שם. כן. יש עוד מבחן לנשים. איך הם עושים חינוך לילדים שלהם. כן, אני אומר, אבל לא צריך... זה תור ראשון, זה עתיד. נכון, אבל אני אומר, אני לא צריך את זה. דבר ראשון, איך להתקבש את זה. לפני הכל, אתה לא צריך לשאול, אתה רואה? כן. אתה רואה? אבל עולם היום לא פשוט. על כל פנים, מי שמדגדג במצוות, ובדבר יסודי של מצוות הוא לא מקיים, אז גמרנו, זה לא בא מהמצוות. יש עולם... זה בא מאידאלים אחרים. כן, בטח. זה בא מאידאלים אחרים, לא ממצוות. חיים זה דרך, וחשוב מה שבפנים של בן אדם. כן, זה לא מצוות. זה פוטנציאל חשוב. זה לא מצווה. ברגע שאתה רואה שבמצווה מינימלית שצריכה לשמור, היא לא שומרת, אז כל הסיפור הוא בלוף. היא לא צריכה את התפילין, היא צריכה את הפרובוקציה של התפילין. היא לא מחפשת מצווה של תפילין, היא מחפשת פרובוקציה של תפילין. מה המטרה שלכם לפרובוקציה הזאת? מה המטרה? מה המטרה? להגיד שהאישה היא כמו האיש. כן, זה שקר. עכשיו בואו נדבר קצת על הנושא הזה בכלל. יש כמה נקודות שכדאי היום לדבר. לא התכוננתי לדבר על זה, זה האמת, אבל אחרי שראיתי שיש שם, כנראה יש שם צעקות גדולות בכותל. באו לשם שני הקבוצות. אז חשבתי שצריך אולי בכל זאת לדבר על זה. דבר שני שצריך לדבר על זה, מה הגישה של היהדות לנושא? לאישה. איך היהדות מסתכלת לאישה? צריך לדעת מילה אחת, לא שוויון ולא אפליה. חלוקה. זו המילה המדויקת ביותר. היחס שלנו לאישה זה חלוקה. יש חלוקת תפקידים בחיים. אתה לא יודע אם אתם יודעים מה שהיה ברוסיה בהתחלה. קומוניזם רצה שיש שוויון מלא בין איש לאישה. אישה הייתה צריכה לסרוב אבנים כמו גבר. אבל מרקס ואנגלס אמרו שבייצור יש חלוקת עבודה. וחלוקת עבודה באנושות זה חלוקת עבודה בין איש לאישה בייצור ילדים. לא רק זה, לא, אם אתם יודעים מה שהיה בהתחלה בקומוניזם, נשים היו צריכים לעשות אבנים כמו גברים. עד שהם נשברו, ראו שזה לא הולך. זה היה לא רק בהתחלה, זה היה גם לקראת סוף גם. אני יודע שבקיבוץ... נשים עשו עבודת תיקון רכבות, כן? עשו להראות שהם יכולות כמו הגבר לעשות. כמו גבר. זה היה גם... זה היה טעות. וזה מה שהטעות של הצבא היום, רחמנא ליצלן של המשוגעים בישראל, להכניס בצבא את הבא... זה הוכחה שהבנות נשברות, פשוט פיזית נשברים. נשברות פיזית. כן, כן. אני יודע שיש נזקים עצומים לבנות. יש חלוקה. החלוקה, נגיד כמה צורות לחלוקה. חלוקה. רבנית נריה אמרה יפה, הבעל הוא שר החוץ, האישה זה שר הפנים. יש חלוקת תפקידים גם במשפחה. הבעל הוא בעיקר שר החוץ, והאישה שר הפנים. אנחנו מוכנים לקבל את ההחלטה של... מי אמר זה? רבנית נריה. רבנית של רב... אשתו של מוישה נריה. זה עיקר לחלוקה בצורה כזאת. אנחנו
אנחנו אחרים קוראים לזה חלוקה אחרת, ראש ולב. האיש זה יותר ראש, שכל היגיון עיקר, האישה יותר רגשית. הכל פנים, זה ברור שעבודה פיזית, גם כן בקיבוץ, בהתחלה היו צריכים לעבוד אותו דבר. בסוף ראו שאנשים לקחות את העבודה של, של נשים בטבע, והגברים לוקחים עבודה של תגברים בטבע. אז אנחנו אמרו שזה היה עבודת פרח של מצרים. מצרים רצו, רצו לעשות הפוך. הגברים היו צריכים לעשות עבודה של נשים ונשים עבודה של גברים. זה היה הכי קשה. מבחינה פסיכולוגית, הכי קשה היה להם לא לתת לבן אדם את הטבע שלו. להתכחש לטבע. זאת אומרת שגם החינוך צריך חלוקה, גם בחינוך. ודאי. ילדים ובנות. יש יותר עניינים שכליים, האישה יותר דברים רגשיים. גם אתם יודעים איך זה הולך, בואו נתחיל ככה בבית ספר. בבית ספר, בדרך כלל, הבנות, בכיתות הנמוכות הבנות מצליחות יותר. ככל שעולה יותר המאמץ האינטלקטואלי, הגברים מתחילים להתקדם. באוניברסיטה בדרך כלל יש חלוקה גם כן. במקצועות האומניות נשים מצליחות יותר, יותר נשים. במקצועות הפיזיקה, מתמטיקה, פיזיקה יותר הגברים נמצאים. ככה זה, זאת אומרת, יש חלוקה בטבע, ומי שמתכחש לה, פשוט מתכחש למציאות הטבעית של הקדוש ברוך הוא ברא את החלוקה. מה החלוקה עוד פעם באוניברסיטה? אמרתי לך, יש ככה, לב וראש, ראש זה היגיון יותר ולב זה יותר רגש, אישה יותר רגשית, וגם כן בחלוקת הלימודים, הומניסטית וריאליסטית. הלימודים הריאליסטיים בדרך כלל הגברים יותר מצליחים, בלימודים ההומניים בנות יותר מצליחות. באוניברסיטה בדרך כלל יש חלוקה. למרות שהיום יש התקדמות גדולה אצל אנשים, גם במקצועות רפואה ומתמטיקה גם כן, אבל באף על פי כן, אני לא ראיתי שחקנית שח מוצלחת. אצל גברים פיזור הוא יותר חזק, ואז בשכבה עליונה יש יותר גברים. בריאליה. בשכבה בין... הנמוכה אישה יותר. אנחנו בספר תיכון מתחיל השינוי. ספר עממי הבנות יותר טובות, וככה, וכמה שיותר לימודים קשים, הגברים יותר מצליחים בריאליה. מקצועים הריאליים. אי אפשר, אסור, זאת אומרת, היהדות צועקת מילה אחת, יש חלוקה ואי אפשר להתכחש לה. צריך לכבד את החלוקה, והשותפות נעשית רק אם אתה מכבד את החלוקה האלוקית, לדעת שכל אחד יש לו את המקום שלו, אי אפשר לוותר על המקום שלו, כל אחד צריך לשמור על המקום שלו. זה דבר שיסודי ביהדות. הפמיניזם בא לעולם, כתוב בקבלה ככה, כתוב לעתיד לבוא, נשמה תסובב גבר. הנשים יהיה להם מדרגה יותר גבוהה מה שבעבר. אינני מבין מדוע, איך זה התהליכים האלוקיים, אני, אבל זה מה שקורה היום, היום זה יום היום האישה העולמי, כן? אתם יודעים, אולי אתם לא יודעים, זה אני יודע רק בגלל שפי הרפורמיות רצו לנצל את זה בכותל. היום יום האישה העולמי של האום, אני לא יודע מי עושה את היום, את הימי, היום יום לא אישון, אנחנו לא מחזיקים מיום כזה. למה? יש אנשים שיום כזה נותן להם פיצוי, ביום הזה הם מתייחסים יפה לאשתה, ואחר כך כל השנה יכולים לתת לה ביתות. יום אחד, זה מין רמורת כזאת, כמו יום אחד ללא סיגריה. המעשנים שלנו שיום אחד לא מעשנים. אני גם ילד טוב, אני לא מעשן פעם אחת בשנה. לשומרי מצוות יש כל שבוע יום בלי סיגריה. לא כל שבוע, כל החיים זה כאלה, אין הבדל. לא, אלה שמאשרים. בליל שבת מכבדים אותה בשירת אשת חיים. שבת אומרים לה תודה. יפה מלא, כי זה כן. בבחירות צריך שוויון או לא? לא. חז"ל אומרים הפוך. אמר רשע אין רם. מי היה הדמוקרטיה הראשונה? אתה יודע מי היה הראשונה? קורח.
הכל, נכון. הוא אומר כל הידע, כל הקדושים. כל הפר ודמוקרט. לא צריך את משה ואהרון. כולם שווים. כולם שווים. דמוקרטיה גם דמגוגיה, קורח. זה וזה, נכון? לא, דמוקרטיה בעצמה זה שקר. הדמוקרטיה עצמה מזיקה. זה בעיה, זה לא פשוט. איך אתה יכול לתת לטיפש לבחור ראש ממשלה אם הוא לא יודע בחיים שלו? ואותו שכל יש לו כמעט לחכם הכי גדול. אצלנו אין דמוקרטיה. מי בוחר? חז"ל אומרים שהסנהדרין עצמם מחפשים את האנשים הכי מתאימים וכך בוחרים אותם. זה מין אריסטוקרטיה מסוימת. מה? כלומר, יש אריסטוקרטיה מסוימת אצלנו. הבית דין מחפש את בית המשפט שלנו לקח את זה לרעה. לא מחפש את הטוב שבעם, אלא הוא מחפש את החברים שלו. בדין חייב לחפש את הכי טובים לעם. ולא הכי טוב, לא החברים. אז זו הנקודה השנייה שרצינו לדבר. קודם כל הסברנו שמי שנדבק במצוות, מצווה מסוימת, ושאר המצוות הוא מזלזל, סימן שזה בכלל לא בא מאהבת השם ולא אהבת המצוות, אלא זה סיבה חיצונית לגמרי. זה המבחן האמיתי של האדם, אם הוא עושה מצווה מסוימת ושאר המצוות הוא לא מקיים, זה רע מאוד. אם הוא מקיים מצוות והוא רק מקיים מצווה נוספת, זה יכול להיות משהו חיובי מאוד. כמו שיש בספר חסידים כתוב שיש מת מצווה. מצווה שאחרים לא מקיימים אותה, לא מקיים אותה, זה כמו מת מצווה. שיש עניין מיוחד לקיים מצוות שאחרים לא מקיימים אותה. אתה קורא מת מצווה. הוא קורא לזה, יש מצווה מת, זה משקל הפוך. מת מצווה זה נקרא אדם שאין לו קוברים. אז זה משחק, זה משחק מילים. מצווה מת, מצווה שמתה. זה משחק מילים. מת מצווה זה משחק מילים. למה זה סתם? אחלה לא מקיים אותה, רק יש מצוות שבודדים מקיימים אותה. כן, בזמן שלנו לא מקיימים את המצוות הזאת. לא, זה לא שייר בגלל שהיום צריך, יש משטרה בצריך הזה. אני לא מדבר על הביטוי, הביטוי, מצווה מת. אומר הספר אחרי חסידים שיש עניין מיוחד לקיים מצוות שאחר אחר לא רוצה לקיים אותם, כי מישהו צריך לקיים אותם. אז אם הוא מקיים אותם, זה נוגע לנו, אתם רואים את הפוסט, מה שעשינו, בדרך כלל, בהתחלה זה נתקל בקשיים. אצל היהודים זה נתקל בקשיים, לא אצל הגויים. צריך להעביר את המחסום פסיכולוגי אצל היהודים. זה עבר, ברוך השם. שמנו כבר בבית שתי נרות גבוהות שהן שונות מ... לאחרת. איזה... אתה נרגישה כל כך. כן. אתה רואה את התמונה. משהו התחמם בפנים אחרי שזה. כן, אתה רואה את התמונה, תמונה יפה, נכון? אנחנו עכשיו מתכוננים גם לעשות דין נרות פעמות כזה, חשמלי, שני נרות חשמליים, שיהיה כתוב עליהם זוכר. כן, אולי לגויים זה בסדר, כן? חשמל. חשמל, חשמל. בעזרת השם אנחנו מתכוננים. מנסים להשיג בסין, לברר בסין כמה יעלה לנו דבר כזה. בדיוק כזה? זה דיזיין מאוד יפה, כן. לא, משהו דבר כזה. זה מישהו עם ציפו? מי עשה את הדיזיין הזה? גרפיקאית. פה, מי ש... גרפיקאית. תגידי לזה. ביקשתי את ה... בערך מה שביקשנו, דיברנו את הלוחות. מסמל כמשפחה, כן. יש בזה משהו. קרסיבה דיזיין. בני נוח שבזו שגרי סביץ.
בשינוי לא נכון. רוצה שתקסים את זה. נעבור הלאה עכשיו לנושא הזה בעתיד לבוא. אבל לפני שעתיד לבוא, אני אסביר לכם מה שיש בטבע. בטבע באמת הנקבה הרבה יותר חזקה מהגבר, מהזכר. לא פיזית, אריה יותר חזק מהלוויה, אבל המוטיבציה והפלטנות של הנקבה הרבה יותר חזק בטבע משל האיש. יש נקבות שאוכלות את הזכר תוך כדי חיבור, גמל ארי. יש חרקים כאלה שהנקבה אוכלת את הבעל שלה תוך כדי שהיא מדבק איתה. יש דג גדול, והזכר מחובר אליה, הוא כזה קטן והיא כזה גדולה. גופי. דג כזה, יש דג כזה. גופי כזה. שתי יותר? ריבקה, גופי. שם כבלשה, שם יש בטבע היא הנקבה הרבה יותר דומיננטית מהזכרים. אצל הדבורים והנמלים, אתם יודעים, הזכר חי יום אחד, זהו. המלכה היא העיקר. מלכת הנמלים ומלכת הדבורים. גם לדברות ככה. גם לדברות ככה. מלכת הדבורים. מלכה. כן. הדבורים הם אלמנים, אבל הזכר יוצא עם כנפיים של הנמלים, ויום אחד הוא חי, זהו. יש כזה שתופסת, לא יודע איזה, בגמול. בגמול? אז היא אוכלת אותו. כן, זה דיברנו. ארינה מל קוראים לזה. אני ראיתי את הסרט. כן, ארי נמל זה נקרא, בעברית זה נקרא ארי נמל. איך? ארי נמל. ארי נמל. רואים שהיא צריכה להקים את הדור הבא, היא מגדלת את הילדים. על חשבונו. אז כשעדר עיות תוקף זברה, איפה היא מנסה לברוח? אתם יודעים איפה היא מנסה לברוח? אצל האריות, לא אצל הלוויות. היא יודעת שהלוויות יותר דומיננטיות. יותר קשה לה לברוח מהלוויה. צייד עושים זה אריות. מה? צייד עושים אריות ולא... הלוויות עושות יותר מהלוויות. אריה הוא רק שומר שטח מטרייבים אחרים. הלוויות עושות יותר. גם עושים ילדים. הלוויות הן טוב, הן הדומיננטיות, הן טובות, אתה יותר מהזכרים. אצל גיינות שולטות גם את הנקבות. בטבע, ולכן אתה יכול לראות גרה, ככל שהחיים יותר רוחניים, שם המקום של האיש יותר תופס. מקום שיותר גשמים, האישה יותר חזקה. זה קרה לדור שלנו, לכן האישה היום יותר חזקה מהאיש. חיים של... אצל חרדים בוודאי. מה? אצל חרדים בוודאי. מפרנסת. זה אף על פיכן, זה פלא. למרות שמפרנסת היא יודעת להרד את הראש. זה הפלא. למה? אצלי זה פשוט, כי ככל שהחיים יותר רוחניים, אז מי שיותר עוסק ברוחניות הוא יותר דומיננטי. לכן אני אומר לך, בטבע הנקבה יותר חזקה. ברוח האיש יותר. עושה רוח. רוחניות, כשאתה מדבר על רוחניות, אז איש יותר... עושה רוח. זה נקוד... בימינו קרה נס, אולי זה נס שנשים התחילו להיות דומיננטיות יותר. זה מאפשר היום את העולם... לא, זה אפשר את העולם החיים שלנו היום. החיים שלנו היום משונים מאוד. הרי בכתובה האדם מתחייב לפרנס את אשתו. היום בדרך כלל האישה מפרנסת את המשפחה ולא הבעל. אצלנו, לפחות... היא מרוצה. היא שמחה.
לא... זה משהו... מתי שהם נותנים את הכלים, הם לא תופסים זה. בעולם רוחני יש שתי צדדים. יש פלוס ויש מינוס. יש למעלה ומטה. בעולם רוחני. בעולם טבעי יותר ניטרלי, יותר סטבילי. רוחני יש... יש בני אדם שגבוה, יש בני אדם שנמוך מאוד. אני חושב שרוחני זה... אני מנסה להבין את המלחמה הגדולה של הפמיניסטיות היום. פתאום הן רוצות להניח תפילין וטלית. הן רוצות להביע את ה... לא הם, זה אלו שלא נשים. אלו שלוחמים עם כל הזה. הם לא עושים בגלל דעת רצון שלהם, הם עושים דמונסטרציה. זה לא קרה, הן רוצות לטשטש את המעלה של הגבר. הן רוצות לומר ש... להוריד. מה? להוריד. להוריד את המעלה של הגבר, שהם גם כן כמו... בעצם הדבר שיש תפקיד מיוחד לגבר ולהם אין את התפקיד הזה, הם רואות בזה פגיעה בכבוד ש... אתם יודעים, אני אספר לכם, יש שמש ויש ירח. ואתם זוכרים את בראשית. החז"ל אומרים שבהתחלה הם היו אותו דבר, מה פירוש אותו דבר? הירח הוא תמיד היה יותר קטן, רק הוא היה קרוב לכדור הארץ, ולכן אותו גודל, אתם יודעים, כשיש לי אקליפס. אז הירח מכסה את כל השמש, כי זה הקוטר אותו דבר. הוא זרם אור שלו? האור היה של... היה לא, לו... שלו. היה לו אור חזה שלו. הוא היה נותן אור כמו השמש, כיוון בגלל שהוא קרוב לכדור הארץ. אז מה הוא בעל הקדוש ברוך הוא אומר? למה שניים אותו דבר? הרי בטבע כל אחד יש לו תפקיד מיוחד. כל אחד יש לו תפקיד. אתם יודעים שאפילו שני גרעינים של חיטה לא בדיוק אותו דבר. זה נראה לנו אותו דבר, אבל מי שמסתכל במיקרוסקופ, יודע שיש הבדלים. שני... סינים גם זה אותו דבר. אין שני דבר, אין. כי לקדוש ברוך הוא ברא לכל דבר, אין דבר מיותר. וכל דבר ודבר זה דבר מיוחד. אז היא באה לקדוש ברוך הוא אומרת, אנחנו דומים מדי. באה לקדוש ברוך הוא בסדר, אז תהיה יותר קטנה. את רצית? תקבל. רצית להיות מיוחדת? תהיה מיוחדת בזה שאת קטנה. היא לא הסכימה כמובן, כי היא רצתה להוריד את השמש. למה השמש לא בא? אני שאלתי שאלה חשובה, למה השמש לא בא? למה הלבנה באה? מי שקטן הוא... הוא היה מרוצה ממה שיש. לא, מי שגדול הוא ג'נטלמן, מי שקטן הוא ג'לס. מי שקטן הוא... כל הנפוליאונים היו קטנים. גם בן-גוריון, כולם. מה התגובה? מה התגובה לפמיניזם האלה? עוד מעט, תכף ננסה להבין מה התגובה. קודם כל נבין למה הפמיניזם הזה בא. אני שאלתי את שני הבנות הגדולות שלי, הן כבר סבתות היום לכמה וכמה נכדים. היו קצת יותר צעירות. רציתי לדבר איתם על ההרגשות שלהם. אמרו, אבא, תלך לכתבת אחרת, אנחנו לא מבינים מה אתה מדבר בכלל. הולך לריאן? לך למקום אחר, אנחנו לא מבינות מה שאתה מדבר. איפה הרגשה? בן אדם לא מרוצה, הוא לא יכול לתפקד בצורה כזאת, כמו שאישה. רק שיש תמיכה בתפקיד שלה. לא, אני אומר. היא גאה בתפקיד. אישה יהודיה גאה בזה שהיא אימא לילדים. מסיקת בית, שלחת את הבעלה. אבל אפשרות לגדל ילדים בבית ולא לעבוד בחוץ, זה תמיד היה. לא, אבל הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני אסביר לכם מה הקדוש ברוך הוא עשה. זה אני אסביר לכם, הוא בנה את סין. יש סין היום בעולם. אתה מבין למה סין בא לעולם? לפי דעתי. למה? בגלל שאפשר יהיה ללמוד תורה. למה? אני אסביר לכם למה? אני יכול להגיד לכם מהניסיון שלי. אני הייתי עוזר לאבא שלי לעשות סוודרים.
היה לי בית מלאכה של סוודרים. כשאבא שלי נפטר, אני עד המשכתי עם הסוודרים. אם היום הייתי צריך לעשות סוודר, זה היה עולה 400 שקל סוודר, לפחות. תאר לך, משפחה עם 10 ילדים, צריך 400 שקל לסוודר, אין. קונים בסוודר סיני ב-40 שקל. אתה מבין עכשיו למה זה בסין לעולם? אתה צריך... חולצות? חולצות, מכנסיים, הכל סין. אפילו התיק של הטלית שלי כתוב סין. גם אלקטרוניקה, גם הכל אלקטרוניקה. הכל סין, זה עושה עזוב את העולם. זה מאפשר ללמוד. שני דברים. זה טוב או לא כל כך? זה לא טוב, אבל זה אין ברירה. מה זה אין ברירה? אין ברירה. אני אספר לך מה שהיה לפני המהפכה הזאת. לא היה איפה יהדות. מי החזיר את היהדות? שנשים רוצות לשבת, שבל יושב וילמד. זה קרה כאן משהו מדהים. ונגד זה פה תבין את המלחמה של הפמיניזם מול האמת. הקדוש ברוך הוא נתן היום לך אפשרות לצאת לאישה לעבוד. למה? פעם הייתה צריכה לעשות את הלחם לבד, אתה יודע כמה זמן זה היה לטחון, אני לא יודע, פשוט מאוד, כפיסה אולי אתה זוכר יותר טוב מהכל. אחרת הדברים הכי פשוטים, כפיסה, אם אתם זוכרים מה היה כפיסה לפני המכונה. אתם זוכרים, ראיתם כפיסה לפני המכונה? כן, עכשיו צריך ללכת להתעמלות, ואז לא היה צריך. מי שראה את הכפיסה בחיים, הדור הצעיר לא יודע מה זה יום כפיסה, אז... בדור שלנו, בברית המועצות, זה עדיין היה. לא היו מכנות כביסה טובות, ועשוי ביד. מים בבית. אני יודע מה זה. אין בבית. אני יודע מה זה. ירושלים, אני שאבתי את המים מהבור ככה עוד. נכון. אני יודע מה זה. אחר כך צריך ללכת לנהר. זה טוב, אבל מעניין, מה המטרה של סינים במגד כל הרב? הקדוש ברוך הוא שמטייל את העולם, לא הסינים. הם מבינים את זה? לא. לא. כולם בפעם אחד. לא. אבל אולי הם רוצים שלטון לעולם. לא משנה מה שהם רוצים, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי מה יוצא מזה. אה. זה מאפשר לנו... זה מבט. סין והמכונות. כתוב בחז"ל, חז"ל אומרים שלעתיד לבוא, הגויים יעזרו לנו, יעבדו בשבילנו. איפה הם עומדים בשבילנו? בסין. עושים את המכונות, מי צריך אותם בבית? בבית זה רק מופיע אדם זר. המיקסר עובד, זה גוי עובד, המיקסר זה גוי שעבד, שעשה בבית חרושה, שעכשיו זה עובד אצלי בבית. מי צריך את הגוי בבית? אני לא רק גוי, אני לא רוצה גם עוד יהודי בבית. כשבא עוזרת כאן בבית, אני הולך מהבית, לא נעים להיות עם אנשים זרים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? שאנחנו מקבלים את העבודה בצורה מושלמת. הגוי עובד בסין, ובסין במדבר זה כבר נמצא בצורה של מכונה. אתה ראית אי רובוט? עוד לא ראיתי, שמעתי על זה. אצל בן שלי יש. הם הולכים, שמים אותו, הוא עוקף, ממלא עצמו, כל יום עובד, וניקיון זה לא נורמלי. כן. בכל פינה הוא נכנס. אתה רואה לי את פליסוס. אני יודע שהיפנים עושים קטע רובוטים. холодильник не заходит покушать. Если такой умный. המחיר הזול של סין והאפשרות של המכונות. המכונות פיסה, מכונות... השבת הדחת? יש לך מיקרוגל בבית. אתה יכול לעשות... אתה מקבל היום, הכל מוכן. רק צריך לנסות את המיקרוגל, 2 דקות, 3 דקות, תלך לעשות ארבע צהריים. זה מאפשר היום לאישה לצאת לעבודה. אם בלי זה אי אפשר היה לחשוב שאישה תעבוד. הוא אחד בארץ. אם לאישה שמגדלת 8 או 10 ילדים, יש לי, זה לא נכון מה שאתה אומר, הבת שלי יש לה 15 ילדים. ובכל זאת היא מורה, מפרנסת, עזרת לב פרנסת. אילו היה לה אפשרות להיות בבית, לפני שהיא הייתה סתם, כי אחרי זה כבר לא קשה להיות בבית, זה מה שאומר. לפני שהיא רכשה מקצוע, זה אולי היה לה תענוג להיות עם ילדים. לא,
לכל אחד היום לתת היום אמרתי לך, זה לא, יש לה את האפשרות בגלל המכונות, היא מבשלת, היא שולחת גם לי אוכל, בסתם, לא, לא שאני צריך, אבל בשביל אבא, להורים, שולחת, אפילו להורים שולחת סתם אוכל. כן, לא רק שיש לה זמן לעצמה, יש לה גם זמן לפנק את ההורים שלה גם. זה לא נכון, היום המכונות עשו את העבודה הזאת של האישה. זה מתנת שמיים, בשביל זה זה מהפכה עצומה שהקדוש ברוך הוא עשה. הפמיניזם של אנשים לרעה זה אצלנו לטובה. בי זה לא הייתה יהדות היום. אני הייתי כאן לפני 80 שנה, אני יכול לספר לכם מה הייתה כאן היהדות. כשבאמת היה צריך לעבוד, אבא שלי עבד עד 10 בלילה להביא אוכל הביתה. זה לא היה פשוט להביא אוכל לחם הביתה. פשוט לחם היה צריך לעבוד. אז באמת היה מוכרח להיות, האישה הייתה צריכה את בבית יותר, כאילו לא היה שום דבר. צריך לתפור בבית, לבשל בבית, לטחון בבית, לכבד בבית, הכל לבד. אז היה מוכרח להיות ככה. עכשיו הקדוש ברוך הוא סידר זה הציל את המציאות. אם זה אידיאלי, לא אידיאלי, בכלל לא. אבל צריך להסתכל על הפרקטי. זה פרקטי, זה לא אידיאלי. אבל מה האידיאל, כבוד הרב? האידיאל זה ללמוד תורה. כתוב, ברמב״ם כתוב, מה זה ימות המשיח? הרמב״ם מסביר מה זה ימות המשיח. לך לאנג'ל, תראה את ימות המשיח. איך? איך? בצד אחד נכנסים סימשקה של זרנוי, של ניצה, צד שני יוצא לחם. לחם גודל, כן. יש שם, הכל סימבולי. יש שם מחובר, תחנת הקמח של ירושלים, מחובר לאנג'ל עם צינור. נכנסים הגרעינים מצד אחד לתחנת הקמח, בצד שני יוצא לחם. הרמב"ם אומר, זה הכוונה של הגמרא, שלחם יצמח בארץ. הכוונה, הכל, בגד ולחם יצמחו בארץ. הכוונה שאתה, הכל יהיה, מי עושה את הכל? המכונה עושה את הכל. כמעט שאנשים לא עובדים היום. כן. אין עבודה פיזית. הכל זה השגחה על מכונה. כל העבודות היום, זה כמעט, אין עבודה פיזית. עבודה פיזית זה לשמור שהמכונה תעשה טוב. זה אידיאל? כן, כך אומר הרמב"ם. כן, אבל בבראשית. מי אומר ככה? בבראשית כתוב. הרמב"ם אומר שככה זה יהיה מות המשיח, שיהיה זמן יותר ללמוד. זה טוב. כך אומר הרמב"ם. הרמב"ם מסביר שזה האידיאל של אחרית הימים, שיהיה זמן לבני אדם ללמוד יותר, כי יהיה פחות צורך. הקללה, שזה את הפך תאכל לחם. או, בבראשית. זה קללה. זה קללה. זה קללה בברכה. יש לנו זכות לקבל ברכה במקום? זה כללה וברכה ביחד. כשאדם היה צריך לעסוק עם בעבודה, אבל היום שאפשר ללמוד יותר, אז זה צריך למעט בקללה. רק ללמוד? עבודה רוחנית בפנים, זה לא חשוב. ללמוד זה חלק מהעבודה רוחנית, הכוונה... חלק, אבל לא כל. אנחנו, זה האמצעי לעבודה רוחנית, מתחילים עם לימודים. ללימודים יש תפקיד להפוך את הבן אדם, לשנות לאידיאלים. עכשיו נגיע למה שדיברנו, זה לא, אתה שאלת אותי מה העניינים הפמיניזם. מצד אחד אתה רואה שזה הציל את היד, את העולם היהודי. נשים יוצאות לעבודה היום ומפרנסות את הבית כדי שהבעל ילמד. זה דבר אחד. זה אידיאל? זה לא אידיאל, זה פרקטי. שאלה, זה פרקטי, אז זה פרקטי אידיאלי? האידיאל, הפרקטיקה זה גם אידיאל. אידיאל לעשות את הכי טוב שאפשר. אין אידיאל מופשט, אין אידיאל אבסטרקט. אידיאל צריך להיות פרקטי גם. כוונה של פרקטיקה לאידיאל. זה תנועה. תנועה לפרקטיקה. אין סטטוס קוו בפרקטיקה שזה אידיאל. אידיאל, יש אידיאל מופשט. איך שהייתי רוצה שיהיה עולם. אבל יש אידיאל יותר טוב. תיקח את הפרקטיקה, תעשה אותו אידיאל. בדיוק אידיאל יש. יש כאלה. אבל יותר נכון. אידיאל מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, זה אידיאל. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא זה מה שהוא נתן, זה הוא רוצה.
אם הוא נתן את הפרקטיקה כזאת, אז סימן שזה מה שהוא רוצה. הוא נתן בשותפות של בן אדם. זה מילים של כבוד הרב. כן, שותפות. אבל גם תלוי. אם אתה רואה שזה הולך, זה מצליח, בידיאל אבסטרקט לא מצליח, אז תעזוב את האידיאל אבסטרקטי. לא, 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 לא אבסטרקטי. זה ריאליטי. אידיאל של הקדוש ברוך הוא, זה ריאליטי רוחני. אמרתי לך, אם אתה רואה שפרקטי זה לא הולך, האידיאל האבסטרקט, אתה צריך להפוך את זה לאידיאל פרקטי. יש תנועה בפרקטיק. יש תנועה, יש כיוון. אין סטטוס קוו בפרקטיקה, אין בחיים כאלה. זה לומד זה עשה אלוקים, שהאישה עכשיו, יש שתי מודלים. האישה החרדית שמובילה את המשפחה, היא מוכנה לעבוד, יש לה 14 ילדים ועובדת, מוכנה להמשיך לעבוד בשמחה רבה, ולא, עד רבה, היא רוצה את זה ולא מבינה מה אתה רוצה ממנה. איך תגיד לה לשבת בבית ולעשות שום דבר, היא לא תגיד מה אתה רוצה ממנה. היא שמחה ללמד, היא שמחה לחנך את הילדים, היא מחתן את הילדים שלה. היא כבר מחתן את הילדים. אז כאן יש לנו עכשיו את המלחמה הגדולה, מה שאני מרגיש. אנחנו צריכים לשנות את העולם. לקחת את האישה הפמיניסטית ולהסביר לה מה התפקיד האמיתי שלה בחיים. זה כמו שאני רוצה עם השבת, אמרתי לכם, אתם יודעים שאני סבור שהסייר משלח לזוזל אצלי זה הדבר הכי חשוב בחיים. זוכרים מה שהסברתי לכם, מה זה סייר משלח לזוזל? לא, לא זוכרים. אליהו, אתה לא זוכר מה זה. בקורבן יום כיפור יש שני קורבנות, אחד נכנס לקודש הקודשים והשני לזזל. אתה זוכר מה שהסברתי? לא. אמרתי, אתה חושב שאם אתה נכנס לקודש הקודשים אתה תהיה בסדר? בשום אופן לא. כל זמן שיש הזזל בעולם אתה בסכנה. אם לא תתקן את הזזל אז הקודש קודשים בסכנה. זה מה שאני אתן היום. אנחנו צריכים לדעת שהפמיניזם יש לו תפקיד, זה לא פשוט. זה הציל אותנו. למעשה הפמיניזם הציל אותנו. אין מה לעשות. זה עובדה שהציל אותנו. הפמיניזם הזה שהאישה רוצה היום לעבוד והבעל ילמד, זה הציל אותנו, וצריך לדעת איך לנצל את זה. פה אנחנו נמצאים עכשיו על פרשת דרכים. מה שקורה בכותל היום, אני עוד לא הספקתי ללמוד מה קורה היום, אבל זה מחייב אותנו למחשבה. אני חושב מה שהיום דיברנו, זה חומר להתחיל לחשוב איך לנצל את האימות הזה שיש בכותל היום. הנשים החרדיות מול הנשים הרפורמיות, הן בכותל מתקוטטות. יש מלחמה בכותל עכשיו. אבל שלא הולכים מכות. הולכים מכות שם. לפי הרדיו אני שמעתי שיש מכות. חרדיות הרבה יותר. אנשים, יש שם צעקות, אני לא יודע מכות, אבל יש שם, הם צועקים שיש אלימות, אני לא יודע, זה מעניין מאוד היום. היום המלחמה בכותל של שני הכותביות של אנשים, זה חומר למחשבה רבה. השאלה, איך לנצל את זה, אני עוד לא יודע. רק רציתי לומר לכם, כמו שאני חושב שאם השבת נוכל לעשות משהו, גם פה צריך לדעת, אדם חכם. שאלה אותי באמת אישה אחת, תלמידה שלי, מה לעשות עכשיו? לא היה לי תשובה אמיתית, מה לתת לה? אבל אני חושב שזה בדיוק, היום זה חומר למחשבה, בדיוק מה שקורה היום, אולי זה יהיה יום היסטורי. יום האישה בעולם, ביום המלחמה בכותל על התפקיד של האישה. זה לא סתם, אני חושב שזה לא סתם. חומר ממה למחשבה, אני לא התבשלתי, כי רק הבוקר חשבתי לדבר על זה, שמעתי את הרדיו, שיש שם בכותל קטטה. אם נשים חרדיות יבואו במספרים הרבה יותר גדולים, פי 10, פי 100 יותר שיש, אז לא יהיה... אני עדיין לא יודע את הצעות. פי 20? יש שם פי 100. פי 100? אני לא יודע מה יצא. התחלתי רק הבוקר התחלתי לחשוב שצריך פה לחשוב באופן יותר מעמיק מה שקורה כאן, אבל... למה אני לא ראיתי אף פעם?
אני עשרות פעמים הייתי שם, אף פעם לא ראיתי. לא, הלכת ב... שאלה, כבוד רב. ראש חודש, ראש חודש פיחדים. ראש חודש זה החג של אנשים, זה לא פשוט. יש כאן שלושה דברים, חג של אנשים, כותל ויום האישה העולמי. יש כאן, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו שנחשוב יותר על זה. מקווה שקצת נתנו כאן חומר למחשבה. לדעת איך לנצל את העניין הזה עד לטובת האמת. פה חגיגים את ה-8 מרץ. כן, זה בדיוק מה שהם עשו. 8 מרץ היום. זה מעניין שזה חג גדול מאוד. כן, זה... מאוד גדול. כן. ארוג גם. פה אני יודע את זה רק בגלל הרפורמה. איך לנצל, כבוד הרב. לא יודע. כן. שבגלל שצריכים לנצל, צריך לדעת את הסיבה. חשבתי שסיבה שנשים מבחירים את דרך האלה, שחוסר אהבה בעולם היום. חוסר אהבה. אם מספיק אהבה לנשים, הם לא רוצים שטויות האלה. חוסר אהבה. זה בעיה אולי. יכול להיות. אני יכול רק להגיד לך שאתה צודק, יש לי מאמר מלפני 100 שנה. כן. מאמר מלפני 100 שנה, שמלחמת העולם הראשונה הרסה את הקשר בין איש לאישה. קודם כל, נשים יצאו לעבוד. במלחמת העולם הראשונה, זו פעם ראשונה שנשים יצאו לעבוד, או אחרי זה. הוא כותב, היא כותבת, או כותב על זה שם, יש רק ריש, לא כתוב השם, אם זה איש או אישה כותבת שם, כותבת שנאבד הקשר הטבעי שהיה במשפחה פעם, וזה אתה צודק. אחרי המלחמה היא כתבה, מישהו כתב או כתבה, אני לא יודע, יש לי מאמר על זה, על העניין הזה. זה תשובה. זה נכון מה שאתה אומר, שברור, כי היא לא מקבלת את המקום הטבעי שלה. אבל אמר, הפוך, המלחמה עושה קשר, כן עושה קשר בין איש לאישה. לא, זה לא, לא אמרתי את זה אף פעם. המלחמה לא עושה קשר? לא, לא, אני מספר לכם מה שיש לי מאמר, שאמר, הכנסתי אותו בספר שלי. מה שהיא כתבה לפני 100 שנה. יש לי קטע עיתון מלפני 100 שנה והכנסתי את זה בספר שלי. מה היא כתבה? כתבה שנאבד הקשר הטבעי. אז? של המשפחה. אז? אחרי המלחמה. אז מה היום? עוד יותר גרוע. כן, כן. זה משבר התחיל אז. אז ברוסיה נכון, אנשים... זה נכון, יכול להיות שאנחנו צריכים להחזיר את הנקודה של המשפחה. חזור פה, פה לתקן את המותו. חשיבות המשפחה. אני לא יודע אם אתם יודעים מה שרבי הירש כותב, רבי הירש שם לב שקורבן פסח הראשון בהיסטוריה היה משפחתי. הוא אומר, כאן הקדוש ברוך הוא שם דגש על המשפחה. הוא הולך עם ה... אנחנו במשפחה, אסור להם לצאת, להוציא. זהו. הכל במשפחה. הכל, זה מה שרבי הירש לקח. את הרעיון הזה. רבי הירש לקח את הרעיון הזה של קורבן פסח, וחזק בו את הנושא של חשיבות המשפחה. זה אתה צודק. פה צריך, יכול להיות שזה בא ללמד אותנו מה קרה. לכן אצל האישה היהודיה, זה לא מפריע. יש לה את הכבוד האמיתי. אלו שלובשים טליות, הן דתיות? לא. זה מה שאמרתי. הדוגמה הכי פשוטה, תראה שהיא לבושה. כן? היא לבושה צנוע או לבוש פרוע. כמו, כמו כולם. היא לא באה לשם עם שבול ארוך, אני בטוח. לא ראיתי אותם, אבל אני יכול להבטיח לך. שהם לא באים עם שבול ארוך. אפילו גברים במשפחות יצאו לצבא לפי משפחות. אבא עם בנים, כן? או אחים ביחד. בעולם הקדמון היה קשר מסוים כזה, אבל... אתה צודק, זה, אולי אנחנו צריכים... אני גם, שני דברים אנחנו עושים כעת, הסנדרים להתמקד. אחד זה על שבת, והשני זה משפחה.
כי השבת זה חלק, גם התפקיד של השבת זה גם כמשפחה, אם אתה יודע. נכון.